ערב טוב לכם ומועדים לשמחה, אנחנו עם כותרות המהדורה. בעקבות ההידבקות של השרה גילה גמליאל בקורונה והשהייה בבית כנסת בטבריה בכיפור, המשטרה ביקשה ממשרד הבריאות נתונים בנוגע לחקירה האפידמיולוגית שלה. תיעוד ערוץ 20, אלימות קשה נגד חרדים בירושלים, מפקד תחנת משטרה בבירה, מכה מפגינים. הלוויית האדמו"ר מפיטסבורג יצאה משליטה, עימותים בין שוטרים לבאי ההלוויה באשדוד. והערב שידור ישיר מבנייני האומה בירושלים, אירוע סוכות לייב. יונתן רזאל מארח את אמיר בניון, אנחנו עם המהדורה המרכזית, מתחילים. שוב שלום וערב טוב לכם. השרה להגנת הסביבה גילה גמליאל, שהובחנה עם קורונה אחרי שהתפללה בבית הכנסת בכיפור, הגיבה לראשונה על כך שהעבירה את יום הכיפורים אצל משפחתו של בעלה בטבריה, וטענה כי פעלה במגבלות הסגר. בינתיים המשטרה ביקשה ממשרד הבריאות נתונים בנוגע לחקירה האפידמיולוגית שלה. הלל ביטון רוזן כתבנו, אנחנו מתחילים עם העדכון שלך. במהלך היום ביקורת ציבורית גדולה שקוראת לשרה להתפטר. כן, אני חושב שזה כבר חצה את גבולות הביקורת, זה עליהום של ממש. ראוי לציין שגם בליל הסדר האחרון היה בעצם איזשהו דיווח גם על ראש ממשלת ישראל, גם על ליברמן, גם על נשיא המדינה, גם לאחר מספר זמן, גם על יולי אלדלשטיין היה סיפור כזה, ואני לא זוכר כזאת ביקורת. יחד עם זאת, באמת לכאורה, גילה גמליאל לא פעלה כפי שהייתה צריכה לפעול. יכול מאוד להיות שאם היא מהרגע הראשון הייתה אומרת את מה שהיא אמרה, והוציא היום בתגובה גם לחוקרים האפידמיולוגיים, הסיפור היה נראה קצת שונה. אז בעצם הגרסה של השרה גמליאל, זה בעצם שהייתה החלטה משפחתית, היא אומרת, יש לי שתי בנות קטנות, נסענו למשפחתו של בעלי, העתקנו את המגורים שלנו לשם עוד לפני הסגר, ולמעשה אני אשת קריירה כמו בעלי, ואני צריכה עזרה, אני בן אדם לפני ואחרי הכל. גם משרד הבריאות טוען ששיתפה פעולה באופן מלא עם החקירה האפידמיולוגית שלה, ובעצם סותר את כל הטענות של מעשה. וצריך להגיד שגם ראש הממשלה נתניהו בעצם מחכה לאותן תוצאות חקירה, או למה שיגידו במשרד הבריאות. נכון, היה היום באמת איזשהו בליץ פשוט על ראש הממשלה, וקראו לו לפטר אותה, גם מתוך גוש הימין, שבעצם סברו שיש פה איזשהו טעם נפגם, עוד לפני בכלל שמשרד הבריאות פרסם את תגובתו בעניין הזה. היום קבינט הקורונה מתכנס סביב נתונים שמתפרסמים ממש לפני זמן קצר. אם חשבנו שיש איזושהי בלימה משמעותית בנגיף הקורונה, לצערי אני יכול לבשר שמה שקשור לגרף האצת התפשטות המחלה, יש אפילו עלייה מאתמול. שלשום עמדנו על 11% של חיוביים שהתגלו כתוצאה מנגיף הקורונה. שצריך להגיד שהקבינט למעשה מתכנס כדי למצוא איזשהו מתווה יציאה הדרגתית מהסגר הזה. כן, רק חשוב לי להשלים שאנחנו אתמול עלינו ל-11.8, ומהבוקר אנחנו עומדים על 11.3, זה לא מה שציפו לראות. אז באמת היום קבינט הקורונה מתכנס, כמו שאת אומרת ליטל, למעשה מנסה לדון איך אנחנו יוצאים מהסגר. המספר שנזרק שם לאוויר לא אחת, זה 5% של אנשים שנדבקו כתוצאה בעצם מסך הבדיקות, וכולם תמימי דעים שעד שלא מגיעים לשם, זה בעצם המקום שאנחנו בעצם נדע שהמגיפה נמצאת בבלימה. עד שלא מגיעים למספרים האלה, אי אפשר לדבר על חזרה של תלמידי א' ד', אי אפשר לדבר על חזרה של המגזר הפרטי, והדברים האלה עוד רחוקים. לסיכום אני אגיד שאפילו פרופסור גמזו, המתנגד הגדול ביותר לסגר, אומר שצריכים להאריך את הסגר לפחות בעוד שבועיים. כן, ועוד עניין נוסף איתך, הלל, חשוב מאוד. היום מוגש כתב אישום ראשון נגד חולה קורונה שמואשם בהפצת המחלה. נכון, מאוד צעיר בן 23, שהשתתף במסיבת טבע, מה שמכונה בדרום, למעשה חולה מאומת שהגיע, נעצר שם על ידי כוחות המשטרה, שהפעם באסרטיביות ביחד עם פרקליטות מחוז דרום, מחליטים להגיש נגדו כתב אישום בעצם על סיכון בריאות הציבור. אני מייחל ומקווה שימצאו איתו את הדין התום. כן, אז בוא באמת עלה לנשמע דברים שאומר לפני זמן קצר ראש הממשלה נתניהו בעניין נתוני התחלואה. הנה. עדכון יומי קצר, מצב התחלואה מראה סימנים ראשונים של בלימה. מוקדם מדי להגיד אם זה יחזיק מעמד. כל המומחים אומרים לנו, גם בקבינט הקורונה, חכו עוד שבוע לפחות,
שנדע אם יש באמת ירידה לפני שנחליט על צעדי ההמשך. דבר שני, אני אומר לכם, חרדים, חילונים, בתפילות, בהלוויות, בהפגנות, כולם חייבים לכבד את הכללים. אין לנו שום פריבילגיה לסטות מזה. לא למוכר הפלאפל, לא לחבר או חברת הכנסת, ולא לשר או שרה בממשלה. כולנו מחויבים לכללים. כן, אז בניגוד להנחיות, אלפים השתתפו היום בהלוויית האדמו"ר מפיטסבורג, שנפטר מקורונה בגיל 64. הלוויית הענק התקיימה באשדוד, עיר אדומה בעלת תחלואה גבוהה. בתחילת האירוע לא נראתה כל אכיפה בשטח, על אף הצפיפות והדוחק שתועדו במקום. בהמשך הגיעה המשטרה למקום, ואנחנו מיד נראה איך זה נראה היום. מוטי קסטל, שוב אנחנו רואים הפרה בוטה של הכללים, של כללי הקורונה, בהמשך לאלימות המשטרתית שראינו אתמול בהפגנות. נכון, אתמול הייתי במאה שערים, המשטרה ניסתה לעשות את עבודתה בעניין הנחיות הקורונה. החל משעות הצהריים, היו שם עימותים קשים עם כוחות המשטרה. אני חייב לציין את זה בשביל ההגינות. היום מותחה ביקורת קשה במשטרה בעקבות התיעוד שאנחנו תכף נראה, אבל אבנים נזרקו לעבר כוחות המשטרה והיו עימותים קשים במקום. התיעוד שאני הבאתי וראיתי את זה במו עיניי... אתה למעשה מביא תיעוד מאתמול מההפגנה במאה שערים. נכון מאוד, אנחנו יכולים תכף לראות את זה. סגן ניצב שימי מרציאנו, מפקד תחנת לב הבירה, רץ לתוך הקהל, ראה ילד עובר אורח, מתיח אותו אל הקיר בעוצמה. אז בואו באמת נראה את הקטע ומיד נדבר עליו. הנה. וואי, וואי, וואי! זה בן צונות! גרמני! נאצי! כן, תסביר לנו מוטי מה ראינו. הילד הזה ליטל, כמו שאני ראיתי, לא היה שייך לאירוע, היה עובר אורח, עשה צעדה הליכה, ופשוט נקלע למקום. ממה שאני רואה, התחושות שלי הם שהמשטרה אכן מותקפת, אבל האנשים שאיתם, שאותם תופסים או אותם בעצם עוצרים, חלק גדול מהם לפחות, זה אנשים שלא באמת היו מעורבים בקטטה, ועליהם השוטרים מוציאים את הזעם והתסכול. המובן יש לומר, אבל לא מצדיק את הדברים הללו. היום הגעתי לבית של הילד הזה, שוחחתי איתו, בואו נשמע בבקשה. יוסף, תספר לי, מה קרה אתמול? הלכתי אתמול להליכה, פתאום ראיתי מרומת, ישר ברחתי, שוטר עדף אחריי, הביא לי מכות, זרק אותי על הקיר, קח אותי לנהדת, שמתי שם, לא. תגיד, ראיתי שהחזקת שקית ביד, מה היה שם בתוך השקית הזאת? גומי, בננה. איזה בננה זאת? לאכילה. מה, פשוט הלכת ואכלת תוך כדי? כן. וואלה. כלומר, אותו שוטר נטפל אליו כי הוא היה בלי מסכה, והוא טוען שהוא אכל בעצם. לא, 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 הוא לא נטפל אליו כי הוא היה בלי מסכה, הוא פשוט... פשוט נקלע לאירוע. הוא נקלע לאירוע, השוטר זעם, הושלחו לעברו לפני כן אבנים, בעיניי ראיתי, חלפו גם ליד הראש שלי אבנים, הייתה שם אלימות במקום, אבל השוטרים רצו ופשוט תפסו מכל הבעלי יד, אנחנו יכולים לראות את זה גם בתיעודים שונים ברחבי הרשת, בכל הנוגע למחאות החרדים מהימים האחרונים. יש עוד תיעוד שאני צילמתי, במהלכו ראיתי שוטר שתופס איזשהו נער צעיר ופשוט עולם בפניו בעוצמה. וואו. ששוטרים ניגשו אליי, כשראו שאני מצלם, פשוט כופפו לי את היד, לא שאלו אותי, יש לך תעודת עיתונאי, אין לך תעודת עיתונאי, פשוט דאגו שהצילום הזה יימחק, והדברים האלה מקוממים. מדיווחים שאני מקבל, מח"ש פתחה בחקירה של התמונות המטרידות הללו. כן, בהחלט מטריד, ומצטרפים אלינו עכשיו ידידיה אפשטיין ושמואל אפשטיין. ידידיה, אתה היית אתמול בהפגנה במאה שערים, אתה גם מגיע אלינו עם עיניים אדומות, כי אתה נקלעת למעשה להפגנה, וריססו גז מדמיע, גז פלפל בעיניך. מה היה שם? ספר לנו. עוד קצין לב הבירה הגיע אליי, אחרי שאני מצלם את אותו ילד, ככל הנראה. אותו ילד. אותו ילד שאני מצלם אותו. שמעצרים אותו, ילד ככל נראה מגבלות. אני מצלם, הקצין מגיע, מעיף אותי פצצות על הרצפה. אני בא לקום, חוטף גז מדמיע בענן. כל החולצה שלי מלאה פה גז מדמיע מרוב ריסוסים שריססו אותי. וואו. לא הצלחתי, היה לי קשיי נשימה, שמו לי חמצן ולקחתי לבית חולים. ופונית לבית חולים, ומה, הגשתם תלונה במשטרה? אנחנו היום דיברנו עם עורך הדין איתמר בן גביר, הוא יגיש תלונה במח"ש. יש לנו כבר, אני מזכיר, תלונה קודמת מלפני 3.5 חודשים,
ששם המשטרה תפסה את ידידיה באחד מסיבובי שערי הר הבית ועצרה אותו ועזקה אותו בידיים. עכשיו, הרבה אנשים שואלים מה ידידיה מחפש בלגן, הפגנות. אז לא, ידידיה, מאז שהוא חווה את הטראומה המשטרתית הזאת, הוא החליט ללכת בהפגנות ולצלם את אלימות המשטרה. כן. עכשיו, הוא הולך אתמול וצילם, ויש את כל הסרטונים, רואים אותו מצלם, ובא סגן ניצב ירושלים, משהו בקצין מאוד בכיר, ודחף אותו. עכשיו, דחף אותו על הרצפה. עכשיו, האלימות הזאת היא לא באה מכל המשטרה. אין לנו ביקורת, אנחנו סומכים על השר לביטחון פנים שיעשה את עבודתו. אני באמת חייבת לשאול אותך, כי באיזשהו מקום השוטרים נמצאים בתווך, בין הרצון שלהם באמת להציל חיים ולמנוע את ההדבקות. ראינו את זה גם היום בהפגנה של האדמור מפיצבורג, בלוויה, סליחה, של האדמור מפיצבורג, באשדוד, מנסים שאנשים לא יתקהלו, מנסים, עושים את זה גם בהפגנות השמאל, עושים את זה גם בהתמודדויות החרדים, נמצאים שם בתווך, ובכל הדבר הזה הם צריכים לייצר איזשהו סדר. שוטר שלא יודע לעשות את העבודה שלו, נכון, המשטרה בכללותה, יש לנו משטרה מצוינת שדואגת ושמה את עצמה בינה לבין הציבור, בין המחלה לבין הציבור, היא דואגת לכולם. אבל יש שוטרים שפשוט לא לומדו את העבודה. אחד זרק שזרק דלי על ילד, אחד שריסס גז פלפל, אחד כל מיני מקרים קיצוניים שבאותו יום, באותו יום צריכים ללכת לבית, ללכת הביתה, לפרוש מהעבודה. נראה את הקטע הידידיה שבו השוטר הזה נטפל עליך, הנה. עצילו, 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 מהר, מהר, אמבולנס! אלו! אלו, שאני מתעלה, מה בדקנה? מה הרגשת, ידידיה, באותם רגעים? כמו ששמעתם. אני לא הצלחתי לנשום, אני קשיים בנשימה, נסיתי לצעוק שהביא לי אמבולנס, עד שהגיע אמבולנס, הגיע אמבולנס זה מהר דווקא, אבל אני ממש לא הצלחתי לזוז. אני הרגשתי ניבול שרירים ממש גדול, לא הצלחתי לפתוח את העיניים עד אחרי הרבה זמן שהייתי בבית חולים. אני מניחה שאתה כבר לא תצטרף להפגנות הללו. אני מזדעת שהם כן ילך ויצלם. הם לא ירתיעו אותנו, תשמעי, הוא לא... יש הרבה תלונות שהוא הולך, הוא שובב. אם אני לא אלך, אני אשאר בטראומה. אם אני אלך, אני חייב להראות לעצמי שהטראומה, אני צריך לעבור אותה. אתם לא מרגישים שיש, אני לגמרי יכולה להבין, והמראות האלה אסור שיראו, אבל אתם יכולים להבין גם שנוצר כאן איזשהו מצב שבו החרדים אומרים, אם המפגינים בבלפור יוצאים, גם אנחנו נצא, והמפגינים בבלפור אומרים, אם החרדים יוצאים, גם אנחנו נצא. ההסתה שיש כלפי החרדים בתקשורת, לא כאן, היא הסתה, אתמול ראיתי באחד האולפנים עד 6:40, מ-6, הסתה שלמה. יש בכמויות אולפנים הסתה. עכשיו, התוצאה של האלימות הזאת באה מביקורת של הציבור על המשטרה. למה הרבצתם למפגינים בתל אביב? המשטרה, כדי לפצות את הציבור, כנראה, אני לא יודע, אני משער, הם באו והרביצו לחרדים, כדי לקבל קצת ליטופים מהתקשורת. למה? כי החרדים, כיף להסית נגדם. והחרדים לא שומעים בקורונה. אני שומע, החרדים מפיצים קורונה, החרדים מכחישים קורונה. לא נכון, פשוט אוכלוסייה צפופה. ואגב, אוכלוסייה צעירה מאוד, ותראי, באחוזי התמותה, החרדים במקום האחרון. כן, וגם הדירות מאוד קטנות, וגם זה גורם לתחלואה מאוד. דירות מאוד קטנות, 10 ילדים, מה, החרדים פורי חוק, אנחנו שומרים כולם עם מסכות, כולם, יש פלגים ממש קיצוניים קטנים. נכון, אז הדירות צפופות, אבל על הזקנים שומרים, והצעירים פחות מפחדים. ידידיה ושמואל, תודה רבה לשניכם, נאחל לך באמת החלמה מהירה, ושלא תראה את המורות האלה יותר, תודה רבה. רק נדגיש ליטל של הבנתי, הגז מדמיע, לא השוטרים ריססו, נכון? זה עובר אורך במקום. זה אופנוען, שאיך שהשוטר הפיל אותו. חשוב להדגיש את זה. אבל לא, הוא לא נעצב, הוא נשאר שם במקום. כן, זה לא מחייב. תודה רבה. תודה, תודה. אנחנו רוצים להמשיך ולהתעדכן במצב תחלואת הקורונה, ואנחנו אומרים עכשיו שלום לפרופסור מוטי רביד, המנהל הרפואי של מעייני הישועה. ערב טוב. שלום, ערב טוב. אז מה המצב בית החולים כרגע מבחינת יכולת ספיקת חולי הקורונה במחלקות? היכולת כבר כמה זמן היא גבולית, אנחנו מלאים בעיקרון, מדי פעם משתחררים חולים, אז מקבלים חדשים, טיפול נמרץ מלא, לא מעט חולים קשים, אבל בינתיים מחזיקים מעמד. אתה רואה הבדל בין הטיפול במחלקות הקורונה או בין החולים בגל הראשון לגל השני? יש הרבה הבדלים. קודם כל יש יותר חולים. כיוון שיש הרבה יותר נדבקים, למרות האחוז הנמוך של חולים קשים, המספר האבסולוטי הוא גבוה, והוא הולך ועולה. יש גם יותר אנשים צעירים. זה לא מפני שהווירוס השתנה, אלא פשוט יותר צעירים נדבקו. אז חלק מהם, חלק אומנם קטן מאוד, הם חולים קשים, וחלקם גם מונשמים, והיו גם מקרי מוות ביניהם. לנו יש
כרגע לפחות שלושה חולים יחסית צעירים בשנות ה-30 המאוחרות שהם במצב לא נחמד, אני חושב שהם יצאו, אבל בינתיים יש קושי. אנחנו השתנה גם הטיפול, אנחנו למדנו הרבה מאוד לאורך החודשים האלה, יודעים הרבה יותר טוב את מי לאנשים, איך לאנשים לשנות תנוחות, פרוטוקול טיפולי וכולי וכולי. הבעיה שלי, ואני חושב הבעיה של כל המערכת, זה שהצוות שמטפל שחוק. זה אותם האנשים שעובדים ממרץ עד עכשיו, לא הוחלפו. בחלק מבתי החולים הייתה קצת מנוחה, אצלנו כן. לא סגרנו את המחלקה אף פעם. בסך הכל הרי רוב הצוות של בתי החולים לא יכול לטפל בחולי קורונה. אורתופדים וכירורגים ורופאי ילדים וגינקולוגים ורופאי אף אוזן וכולי וכולי. ככל שיהיו טובים, אין להם מושג. זה כל הטיפול יושב על הגב של אנשי טיפול נמרץ, קצת עזרה ממרדימים ופנימאים. עיקר הכוח העבודה זה רופאים פנימאים עם עזרה של טיפול נמרץ והרדמה. וזה צוות יחסית לא גדול. כן, כשאתה באמת, פרופסור רביד, מדבר על חולים צעירים מונשמים, אתה מרגיש שהציבור מבין את חומרת המצב וחומרת הנגיף, העובדה שגם צעירים יכולים להגיע למצב קשה בבית החולים? לפי ההתנהגות של חלקים גדולים מהציבור, אני לא חושב שהוא מבין, או שהוא מבין ומטריס. לא, אני לא חושב שאנשים מפנימים את החומרה. אני מדבר עם הרבה מאוד אנשים, אני מסתובב, ואני מאלה שמאירים לאנשים, גם על מסכות, גם על התקהלות. אני לא רואה תובנה. כן, דיברת על המחסור בכוח אדם, אתם מאמינים שתצליחו לשרוד את החורף הקרוב כשתתחיל עונת השפעת? אנחנו מקווים, אנחנו מתבססים על אופטימיות שאני מקווה שיש לה בסיס, שהשפעת השנה היא קלה מאוד, וגם על העובדה שההגנה מפני הקורונה היא הרבה יותר יעילה בהגנה מפני שפעת. כן, אנשים שעוטים מסכה לא ידבקו בשפעת, פשוט. אז אם תהיה קצת משמעת, אני מקווה שאיכשהו נעבור את זה, אולי עד אז הקורונה קצת תקטן, קל זה לא יהיה. פרופסור מוטי רביד, המנהל הרפואי של מעייני הישועה, תודה רבה לך, מועדים לשמחה. מועדים לשמחה, ערב טוב. אנחנו יוצאים עכשיו להפסקת פרסומות קצרה, מיד חוזרים. כן, אנחנו חזרנו ואנחנו עכשיו עם העדכון שלך, הלל, חבר הכנסת מיקי לוי, יעזוב את ועדת הקורונה לאחר שהוא בעצמו הפר את ההנחיות. כן, אז לצערנו נבחרי הציבור ממשיכים לא לשמש דוגמה טובה לאזרחים. חבר הכנסת מיקי לוי, גם בחג סוכות, גם בראש השנה, כך על פי הדיווחים שאנחנו מקבלים, הפר את ההנחיות. עקב כך מסכם יושב ראש מפלגתו יאיר לפיד, שהוא יעזוב את תפקידו בוועדת הקורונה. כן, מן הראוי שזה מה שצריך לעשות. ועדכון נוסף שלך, תקריא את הערב בשומרון, שלושה מחבלים מיידים בקבוקי תבערה לעבר כוח צהל. נכון, אז באמת בשומרון, יישוב עיניו, בעצם שלושה מחבלים ערבים מיידים בקבוקי תבערה לעבר רכבים בניסיון לרצוח יהודים. כוחותינו מסיירת גבעתי מגיעים לנקודה, פותחים באש, פוגעים ומחסלים לפחות מחבל אחד, מרדף לאחר שניים נוספים, שאחריהם מצבם כרגע לא ידוע. באמת פעולה מהירה ונכונה של כוחותינו בשומרון בטיפול הטרור הערבי. אין ספק, הלל, תודה רבה לך. לקראת סיום, ברכת הכהנים המסורתית המתקיימת מזה 50 שנה בכותל המערבי, התקיימה הבוקר במניין מצומצם של כהנים בעקבות מגבלות הקורונה. כהנים! מאות בודדות של משתתפים הגיעו השנה לרחבת האתר הקדוש במקום עשרות אלפים כפי שהיה בשנים עברו, וכך זה נראה היום בבוקר.
לפני סיום, אנחנו עם תחזית מזג האוויר. מחר יהיה בהיר, תחול עלייה קלה בטמפרטורות ויעשה חם מהרגיל העונה, בעיקר בהרים ובפנים הארץ. כן, זו המהדורה המקוצרת שלנו, ועכשיו אנחנו עוברים למופעי סוכות מבנייני האומה בשידור ישיר כאן בערוץ 20. הערב יונתן רזאל מארח את אמיר בניון. אנחנו מעבירים את השידור למנחה האירוע קובי סלע. המשך צפייה נעימה וגמר חתימה טובה.